כן. אבל זה לא מה שקורה בבת מצווה שלנו, היי? בבת מצווה שלנו, כיף? תנו לי להרים בחזרה את האווירה ולהזמין להגשת פרס מצחיקה נושנה את אלופת האינסטגרם בלייקים למרחקים ארוכים, מור סילבר, ואת כוכב גליס, דניאל גד! ואלה המועמדים לפרס מצחיקן השנה. רגע, דניאל, מה, לא נעשה סלפי הגשת פרס? ברור. אבל זה לא הצד שלי. אה, יש לך צד? ברור. טוב, יש צד כרגע. קדים. יש. יש לנו את זה. טוב, אני ראיתי שאת מקבלת על כל תמונה באינסטגרם איזה 6,000 לייקים לפחות. שמועה היא שאת מלכת האינסטגרם, אור, אז אני אומר, תלמדי אותי איזה משהו קטן. תודה, תודה, קודם כל. אז כלל ראשון, לא לחפור יותר מדי. אוקיי. דניאל, תמונה אחת, גג שתיים ביום. אוקיי. וכלל שני, לפלטר, אבל לא too much. כמובן. והתמונות עם הכי הרבה לייקים זה תמונות מצחיקות, ובשביל זה אני פה. לעשות סלפי מצחיקן השנה. ואלו המועמדים לפרס מצחיקן השנה. המועמדים בקטגוריית מצחיקן השנה הם שחר חסון, תום באום, יובל סמו, דורון ביטון, הפיג'אמו, והזוכה הוא תום באום. יאה, הנה אני. מאוד אהבתי, אפשר להשאיר את זה לאורך כל הטקס. טוב, זה מתבקש שאני אגיד משהו מצחיק, אבל אני רוצה להגיד משהו מהלב. זה מרגש אותי לזכות בפרס. תודה רבה לכם, אני שמח שאני מצחיק אתכם, ואני מקווה שאני בשנה הבאה אזכה בפרס רק שנה. תודה רבה לכם.